שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה אנחנו נוכיח את משפט המימדים השני. זוכרים? היה משפט המימדים הראשון, והנה עכשיו הגיע משפט המימדים השני. נראה מה הוא אומר ואת ההוכחה שלו. אז בואו נתחיל. כהרגלנו, נזכר בתיאוריה. V ו-U שני מרחבים וקטוריים מעל אותו שדה F, העתקת T מביא ל-U נקראת לינארית עם T של אלפא U ועוד בטא V שווה לאלפא TU ועוד בטא TV. והנה המשפטים שראינו. אם T מביא ל-U לינארית, אז 0 עובר ל-0, נגדי עובר לנגדי. הגרעין של T זה כל הוקטורים ב-V ש-T שולחת ל-0, נקרא קרטי, והוא תת מרחב של V. התמונה של T זה אוסף כל הוקטורים ב-U, שיש להם מקור על ידי T, מסמנים אותה עם T, והיא תת מרחב של U. T חד ערכית אם ורק אם הגרעין הוא 0, T היא על אם ורק אם מימד התמונה שווה למימד של U, ובשיעור האחרון גם ראינו שאם אנחנו רוצים למצוא קבוצה פורסת לתמונה של T, הדרך לעשות את זה זה לקחת בסיס ל-V, להפעיל T על הבסיס, נקבל איברים ב-U שמהווים קבוצה פורסת לתמונה. ובשיעור הזה כאמור נוכיח את משפט המימדים השני. בואו נראה מה הוא אומר. כרגיל, V ו-U, שני מרחבים וקטוריים מעל אותו שדה F, T מביא ל-U, העתקה לינארית. אזי, המימד של V שווה למימד של קרטי ועוד המימד של אם T. במילים אחרות, מימד הגרעין ועוד מימד התמונה תמיד שווה למימד התחום. המרחב ממנו אנחנו יוצאים, וזה לא משנה בכלל לאיזה מרחב אנחנו הולכים. למרות שהגרעין נמצא ב-V והתמונה נמצאת ב-U, סכום המימדים תמיד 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 נותן מימד המקור. מאיפה באנו ולא משנה לאן אנחנו הולכים. זה מה שהמשפט אומר. בואו נראה את ההוכחה. אז דבר ראשון, יש לנו פה 3 מספרים שאנחנו רוצים קשר ביניהם, לכן 2 מהם אנחנו מגדירים, ונראה שהשלישי נובע מתוך השניים שהגדרנו. אז במקרה הזה, המימד של קרטי יסומן ב-K, המימד של V יסומן ב-N, ואנחנו נוכיח שבמקרה הזה המימד של התמונה חייב להיות N-K. ואז אנחנו מקבלים שהמימד של V שווה למימד הגרעין ועוד מימד התמונה. ההוכחה של המשפט הזה מאוד מזכירה את ההוכחה של משפט המימדים הראשון. צריך לבחור בסיסים ולעבוד איתם ולבחור את זה בצורה חכמה. בשביל למצוא קבוצה פורסת לתמונה, אנחנו צריכים להפעיל T על בסיס של V. את זה ראינו בשיעור קודם. אבל אנחנו לא יכולים לבחור סתם בסיס, כי לא נוכל להשמיט תלויים. אנחנו צריכים לבחור בסיס בצורה חכמה, כדי שנוכל להשמיט תלויים, ואז לקבל בסיס לתמונה, ומזה להסיק מהו המימד. אז כמו במשפט המימדים הראשון, אנחנו נבחר את הבסיס בצורה חכמה. שתאפשר להשמיט וקטורים תלויים בצורה קלה. למה? כי לא לשכוח, אנחנו עובדים פה עם וקטורים כלליים. אין לנו מושג מה המספרים שמסתתרים שם. איך נוכל להשמיט תלויים אם אנחנו לא יודעים מה יש לנו? ולכן צריך לעבוד חכם. מה אנחנו נעשה? נתחיל מבסיס למרחב הקטן ביותר שאנחנו יודעים למצוא, ואותו נשלים לבסיס של המרחב כולו, ואז יהיה לנו קצת שליטה. אתה אומר לנו שמרחב האפס הוא המרחב הכי קטן שאנחנו מכירים שנמצא ב-V. נכון, מרחב האפס הוא אכן הקטן ביותר, אבל זכרו, מה זה בסיס למרחב האפס? קבוצה ריקה. אם קבוצה ריקה, לא לקחנו כלום, לא יהיה לנו אפילו מה להשלים. בואו ננסה לבחור משהו קצת יותר גדול ממרחב האפס. מה אתה מציע? בסיס לגרעין, נכון, זכרו. סימנו את הגרעין כבעל מימד K. הגרעין נמצא בתוך V, שמימדו N. אז אם אנחנו נתחיל מהגרעין, יהיה לנו בסיס לחלק מהמרחב, ואותו נוכל להשלים לבסיס של המרחב כולו, ואז על זה נפעיל T. למה דווקא כדאי לנו להתחיל מהגרעין ולא ממשהו אחר? בואו נשאיר כמה דברים למהלך ההוכחה. אם כך, סימנו כאמור דים קר T שווה K, דים V שווה ל-N, ואנחנו מתחילים מבסיס לגרעין. הגרעין מוכל ב-V, אז אפשר לקחת בסיס שלו ולהשלים. בסיס לגרעין יהיה W1, W2 עד WK, כי אמרנו שהמימד הוא K, יש לנו פה בדיוק K וקטורים בלתי תלויים שהם בסיס לגרעין.
עכשיו נשלים אותו לבסיס של כל V. בסיס ל-V יהיה ה-W'ים שכבר בחרנו, ועכשיו נעשה את ההשלמה. VK ועוד 1 עד VN. זכרו, ה-W'ים הם בסיס לגרעין עד K, הבא בתור זה VK ועוד 1 עד VN. סך הכל N וקטורים בלתי תלויים לינארית שיהיו בסיס ל-V. למה N? כי קבענו שהמימד של V הוא N. עכשיו, אם אנחנו רוצים קבוצה פורסת לתמונה, כל שעלינו לעשות הוא להפעיל T על כל הבסיס הזה. אז בואו נעשה את זה, נפעיל T, נקבל T של W1, T של W2, T של WK, T של VK ועוד 1, עד T של VN. זו קבוצה פורסת לתמונה. קבוצה פורסת לא מספיק, אנחנו צריכים בסיס, צריך להשמיט תלויים. אבל מזלנו שהתחלנו מבסיס לגרעין, מאחר ו-W1 עד WK נמצאים בגרעין, אנחנו יודעים שהתמונות שלהם שוות ל-0, ולכן כל הוקטורים האלה, TW1, TW2 עד TWK, הם שווים ל-0. הם לא משפיעים על הקבוצה הפורסת. אותם אפשר בוודאות להשמיט. ולכן נשאר עם הקבוצה הפורסת ללא הוקטורים האלה. הנה היא. T, VK ועוד 1 עד T, VN. זו הקבוצה שיש לנו בינתיים שפורסת את התמונה. אז אם זו הקבוצה הפורסת לתמונה, עכשיו, לפני שממשיכים, בואו נבדוק כמה וקטורים יש לנו פה. היו לנו N, זרקנו TV1 עד TVK, זרקנו K וקטורים, כמה נשארו? בדיוק N מינוס K, וזה בדיוק המימד שאנחנו רוצים להוכיח. זה מה שאנחנו רוצים. נכון, הפעם אתה יודע שעוד לא סיימנו, עדיין חייבים להראות שהקבוצה בלתי תלויה. יש לנו קבוצה פורסת עם N מינוס K וקטורים. היינו יכולים לדעת שזה בסיס, לו היינו יודעים שהמימד הוא N מינוס K, אבל אנחנו רוצים להוכיח שהמימד הוא N מינוס K, ולכן אנחנו עדיין צריכים להוכיח שזה בלתי תלוי, ואז נדע שהמימד אכן הוא N מינוס K. הפעם אתה צודק. נוכיח שהקבוצה הפורסת היא בלתי תלויה. איך עושים את זה? כרגיל, לוקחים סקלרים, אלפא K ועוד 1 עד אלפא N בשדה, נסתכל על הצירוף הליניארי, אלפא K ועוד 1, T VK ועוד 1 ועוד אלפא N T VN ששווה ל-0, ועכשיו מה נרצה להוכיח? נרצה להוכיח שכל הסקלרים הם 0, שכל האלפות הן 0, זה יגיד לנו שהקבוצה בלתי תלויה ליניארית והיא מהווה בסיס. אז מה אנחנו נעשה? יש לנו פה איזשהו צירוף ליניארי שווה ל-0, נשתמש בליניאריות של T. במקום לכתוב אלפא K ועוד 1, T VK ועוד 1 ועוד אלפא N T VN, נקבץ הכל יחדיו תחת T. מהליניאריות נקבל T של אלפא K ועוד 1, VK ועוד 1 ועוד אלפא N VN שווה ל-0. זוכרים? T של משהו שווה ל-0, זוכרים מה זה אומר? נכון, שהמשהו הזה שייך לגרעין. T של משהו שווה 0, המשהו בגרעין. אחרי זה נראה מה אפשר להגיד על זה. הכל תלוי מה יודעים על הגרעין. אז הנה יש לנו פה וקטור, אלפא K ועוד 1, VK ועוד 1 ועוד אלפא N VN בגרעין, ומה אנחנו יודעים הפעם על הגרעין? הגרעין הוא לא 0, אנחנו לא יכולים להגיד שהדבר הזה שווה ל-0. מה אנחנו כן יודעים? יש לנו בסיס לגרעין, זוכרים? W1 עד WK היה בסיס לגרעין, לכן הוקטור הזה שנמצא בגרעין הוא צירוף ליניארי של האיברים בבסיס של הגרעין. מה זה אומר צירוף ליניארי? נכון, קיימים סקלרים, בטא 1 עד בטא K בשדה, כך ש אלפא K ועוד 1, VK ועוד 1 ועוד אלפא N VN הוא צירוף ליניארי של עברי הבסיס, כלומר הוא שווה לבטא 1 W1 ועוד בטא K WK. אם כך, יש לנו את השוויון הזה, מה נעשה עכשיו? זוכרים, אנחנו בודקים תלות. צריך צירוף ליניארי שווה ל-0 ולהראות שהסקלרים הם 0, ולכן מה הכי טבעי לעשות עכשיו? נכון, להעביר אגפים. נעביר אגפים, נקבל מינוס בטא 1 W1, מינוס בטא K WK ועוד, אלה עברו לצד שני, ועוד אלפא K ועוד 1 VK ועוד 1 ועוד אלפא N VN שווה ל-0. עכשיו, מה יש לנו פה? צירוף ליניארי ששווה ל-0 עם איברים שהם בסיס של V. זוכרים?
W1 עד WK, VK ועוד 1 עד VN, הם היו בסיס של V, ולכן כל זה קבוצה בלתי תלויה ליניארית, הצירוף הליניארי שווה ל-0, אם ורק אם כל הסקלרים הם 0, ובפרט האלפות שאותם אנחנו רוצים, אלפא K ועוד 1 שווה לאלפא N שווה ל-0. נכון, גם הבטות הן 0, אבל הבטות לא ממש מעניינות אותי, הייתי צריכה להוכיח שהאלפות הן 0. זהו, הוכחנו שהקבוצה T, VK ועוד 1 עד TVN היא בלתי תלויה ליניארית, היא גם פורסת, את זה כבר ידענו, ולכן היא מהווה בסיס לתמונה. אם כך, מהו מימד התמונה? לפי מספר האיברים בבסיס. כמה איברים יש פה? N מינוס K, ולכן המימד של התמונה שווה ל-N מינוס K, כפי שרצינו להוכיח. וזהו, סיימנו להוכיח את המשפט. בואו נראה כמה דוגמאות. הנה הדוגמה הראשונה. שיעור קודם ראינו העתקה T מהמטריצות 2 על 2 ל-R3, שמוגדרת על ידי T של A, B, C, D שווה A מינוס D, C ועוד D, שני A מינוס שני D. ראינו גם בסיס לתמונה. מה היה הבסיס לתמונה? 1, 0, 2, 0, 1, 0. ולכן, מימד התמונה הוא 2. מה נובע מפה? לפי משפט המימדים השני שזה עתה הוכחנו, נקבל שמימד הגרעין הוא 4 פחות 2. 4 פחות 2, מימד התמונה, וזה אומר 2. מימד הגרעין הוא 2. ואם אני רוצה למצוא בסיס, מה אני צריכה לעשות? נכון, לפתור את המערכת ההומוגנית, A מינוס D שווה 0, C ועוד B שווה 0, שני A מינוס שני D שווה ל-0, אבל את זה אני אשאיר לכם כתרגיל לפעם אחרת. בואו נראה דוגמה נוספת. עכשיו יש לנו העתקה T מ-R2 ל-R4. מוגדרת על ידי T של AB שווה 2A ועוד 7B, 4A ועוד 3B, 23A ועוד 17B, 5A מינוס 3B. העתקה ליניארית, כמובן אנחנו לא בודקים שהיא ליניארית, אנחנו אומרים שהיא ליניארית. הוכיחו ש-T חד-חד ערכית. להוכיח ש-T חד-חד ערכית פירושו להוכיח שהגרעין הוא 0. המשוואות פה נראות לי קצת מסובכות. בואו נראה מה אפשר לעשות. נמצא בסיס לתמונה על ידי הוצאת סקלרים. יש לי פה בדיוק שני סקלרים A ו-B, בואו נוציא אותם החוצה ונקבל קבוצה פורסת לתמונה. אז T של AB שווה לביטוי הארוך הזה, נוציא את הסקלרים החוצה, נקבל A כפול 2, 4, 23, 5, ועוד B כפול 7, 3, 17 מינוס 3, ולכן קבוצה פורסת לתמונה, זה שני הוקטורים האלה. מאוד קל להשתכנע שהם בלתי תלויים, הם לא פרופורציונליים, ולכן מימד התמונה הוא 2. לפי משפט המימדים השני שהרגע הוכחנו, נקבל מהו מימד הגרעין? זה המימד של R2, המרחב שממנו אנחנו יוצאים, פחות מימד התמונה, נקבל 2 פחות 2, שזה 0. קיבלנו שמימד הגרעין הוא 0, ולכן הגרעין הוא 0. אם הגרעין הוא 0, T היא חד-חד ערכית, וסיימנו. נכון? זה יצא יותר קל מלפתור את המערכת ההומוגנית של 4 משוואות עם שני נעלמים, ומספרים קצת לא סימפטיים. במקרה הזה היה יותר קל לבדוק את התמונה ולהסיק על הגרעין. כמובן שלפעמים עושים הפוך, לומדים על הגרעין ומסיקים על התמונה. מה שחשוב, מימד הגרעין ועוד מימד התמונה תמיד שווה למימד המקור שממנו אנחנו יוצאים. זהו חברים, ניפגש בשיעור הבא לתרגיל מסכם בנושא. תודה רבה.